Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. אנחנו מאחלים לך נועם שלנו הרבה אושר, בריאות, שמחה, אריכות ימים, הצלחה בכל אשר תפנה עם החיוך הנעים והמקסים שלך. נשאיר גם את ברכת הכהנים לעם ישראל. יברכה אדוני וישמרך, יאר אדוני פנה אליך וחונקה, יישא אדוני ברכה אליך וישם לך שלום. אוהבים אותך מאוד עד 120. כל טוב. A good time, just give me a call. Don't stop me now. Cause I'm having a good time. Don't stop you. נועם הכינו על יקר, נחמד, אדיב, עוזר, נדיב, טוב לב. המון מזל טוב. יום הולדת שמח. אושר כושר ואושר. את ואני שמחה. והמון שמחה ואהבה. ממני. ממני. לנועם נכדי היקר. חג לנו, נועם שלנו בר מצווה, וזו אכן שמחה גדולה. ומה אומרים לבן גדול וחמוד, מוכשר ויפה וחכם? מלא סבלנות ורגישות, שקט שאתה משרה סביבך, והבנה הרבה לנעשה, מביא אותנו לרצות להיות כמוך. מאחל לך רק טוב, הרבה אושר ושמחה ובריאות רבה. אוהבת אותך מאוד מאוד. גדלת להיות חלם חמודות שעבר בגובה פר את כל הדדות, שתמשיך לגדול בחומר וברוך, שתמיד תהיה מתוק ולא מלוח, שתהיה בריא ומאושר לא רק היום ואלא גם ממחר, ואם לא מחר אז מחרתיים, ובכלל בכל ימי חייך תחת השמיים, שתתגשם לכל משרות לידיך לטובה ממשפחת בן דיין המגניבה. אתה אחראי, אתה מצחיק, אתה מתוק, אתה אהוב. מזל טוב נועם. מזל טוב נועם לבר מצווה, אוהבים אותך המון. מוואה! היי נועם, יום הולדת
שמח ובר מצווה שמח, ואנחנו מקוות שנהנית ביום הולדת ובחגיגות, ותנהנה עכשיו באירוע. שתמשיך להיות ילד מקסים ורגיש וחכם, וגם קצת יותר גבוה מכולנו כל הזמן. ואנחנו מאחלות לך המון אושר ואהבה. אוהבות אותך. John is singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. You got the action. אתה אחלה אחיין ואחלה בן דוד, אנחנו אוהבים אותך מאוד, ושיהיה לך רק אושר וכיף ומזל והצלחה בחיים. שיהיה לך הרבה בריאות והרבה אושר בחיים. אני אוהבת אותך, ויש לך לב זהב. תמשיך להיות כזה ילד מתוק ונעים, ממש כמו השם שלך נועם. חכם ונבון בצורה יוצאת דופן. מזל טוב נועם! נועם, בן דודתי היקר, אתה היום כבר בן 13 וחוגג בר מצווה. אני מקווה שתמשיך לעזור ולשחק עם הקטנים ממך ומהגדולים ממך, ותמשיך להיות שמח במהלך. אתה ילד ממש נפלא, שיש לך לב זהב, יאללה, ביי! שתשיג את כל מטרותיך וידיך בהמשך החיים. שלום, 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 של